היה יהודי אחד חמוד, שמו היה הרב עמרם בלוי. הוא היה מחוגי הקנאים בירושלים, אלה שצועקים שבס חזק. היה לו הרבה ילדים. חיתן את אחד הילדים שלו ונתן לו נדוניה. הילד הלך, השקיע את הנדוניה, כמו שהיה מקובל באותם הימים, אצל האדם עשיר שיש לו עסקים, להכניס קצת הכנסות כתוצאה מהכסף, עד שהוא יחליט לעשות עם הכסף משהו, לקנות בית או משהו כזה. יום אחד בא הרב בלוי לבן שלו ואומר לו, תשמע, תלך לאותו יהודי שהפקדת אצלו את הכסף ותגיד לו שאתה רוצה להוציא את כל הכסף עכשיו, אתה צריך את הכסף. ניגש לאותו אחד, אמר לו, תביא את הכסף. אמר, טוב, אני, תוך כמה שעות אני ארגן לך אותו. הביא לו את הכסף. עברו כמה ימים ואותו בן אדם נפל, פשט את הרגל, ברח מהארץ, סיפורים. הולך הבן לאבא שלו, שואל אותו, אבא, אתה נביא? איך ידעת? אומר, אבא, אני אגיד לך את האמת, בבוקר אנשים הולכים, איזה שמתכוננים יפה לתפילה, הולכים לתפילה לפני התפילה. אבל בבוקר אני פגשתי את אותו אחד שהוא מתלבש, הוא רוחס את השרוכים של הנעליים שלו, והוא עושה, אוי, משיח חייב להגיע. אני מכיר אותו, מה לו ולמשיח? הבנתי שיש לו איזה בעיה כלכלית, אמרתי, תביא, שיביא לך את הכסף חזרה, מי יודע מה יהיה. אם הוא מתחיל לדבר איתי על שמשיח צריך להגיע, כנראה שהמצב שלו לא טוב. התברר שזה נכון. תמיד האנשים אהבו את איך ידעת את זה? עלית על משהו נסתר, איך עלית עליו? מי גילה לך? איך תפסת את זה? זה מאוד סקרן את האנשים כל הזמן. הלכו פעם חסידים ביחד עם רמב״ם ברחוב, בצד השני של הכביש, במדרכה השנייה, עמדה קבוצת ילדים ושיחקה. האדמור פונה לחסידים שלו, אתה רואים את הילד ההוא השני מימין? הוא ילד יתום מאבא. עכשיו, הם היו פה אורחים. החסידים שמעו את זה, הלכו, בדקו, יתום מאבא. אומרים לרבא שלהם, וואה, הקודש גלויה. או, מה פתאום? אני ראיתי שהכובע שהוא לובש, הילד הזה, הבחור הזה, כובע גדול. הבנתי שאבא שלו נפטר, והוא לובש את הכובע של אבא שלו. הכובע גדול מהמידות שלו. אז הבנתי שאבא שלו נפטר. אמרו פעם חסידים, זה הפירוש דור יתום. מה הפירוש דור יתום? שאנשים לובשים כובע יותר גדול מהמידות שלהם. אנחנו אומרים, עפים על עצמם. בבחינות שלא שייכות להם, הם שם. מדומיינים. אבל עוד פעם, האנשים תמיד תמיד רחשו כבוד מיוחד למשהו נסתר. לדבר, איך אתה יודע? איך גילית? אנחנו מקנים באתון של בלעם, שהיא ראתה מלאך, אנחנו לא ראינו. אומר רש"י, מפני של האתון, לבעלי החיים, הקדוש ברוך הוא נותן לראות דברים שלבני אדם לא, כי דעתם של הבני אדם עלולה להתערף עליהם. בעלי חיים רואים דברים שאנחנו לא רואים. יש להם יכולת לשים את העיניים על דבר, זה משהו עוצמתי. הפרשנים לגמרא במסכת סוטה אומרים שליונה, היונה שאנחנו מכירים, יש לה טבע, דבר שנחתך בשבת היא לא אוכלת. רק דבר שנחתך בשבת, היא מזהה על הדבר אם הוא נחתך בשבת או לא נחתך בשבת. כולם מכירים את הפזמון? או אם לא, אז תשמעו עכשיו, יונה מצא בו מנוח. יונה מצא במנוח, איי איי איי, זה שיר כזה מפורסם, שמזמרות שבת. מה הפרשנות של המזמרות? היונה בשבת נחה, היא לא תיקח דבר שנאבד בשבת, שחתכו אותו בשבת. וזה אחד הדברים שאתה יכול לדעת ב-100%, יש שבת. השבת זה משהו אמיתי, הנה בעלי החיים בטבע מזהים אותו. יש נהר, אז את היונה אנחנו רואים ביום יום, אנחנו יכולים לבדוק את זה. אבל יש... יש נהר שנקרא נהר הסמבטיון, שהוא רועש כל השבוע, בשבת לא. כתוב בספרים שאם אתה לוקח חול מהנהר הזה, שם אותו בכוס, גם שם הוא יהיה סוער, בכוס. בשבת הוא ינוח, ראיה שיש שבת. יש מצווה בתורה שנקראת מצוות בכור. פטר רחם,
שיצא מהבהמה, זה צריך לתת אותו לכהן. יש כל מיני פתרונות שעושים היום, כמו שאומרים, כדי שהוא לא יהיה קדוש, כי אסור לעשות אותו כלום, להקריב אותו בבית המקדש, אין לנו בית מקדש. אז מה עושים? מוכרים את הבהמה, ככה עושים היום בכל הקיבוצים, מוכרים את הבהמות המבקרות הראשונות, מוכרים אותם לגוי, אם זה שייך לגוי, אז זה לא קדוש. אבל היה קיבוץ אחד, סיפור אמיתי, שלא הספיק השליח של בית הדין לקנות את הבכורות, והמליטו כמה פרות בכורות, נפלים של בכורות, מתו. לקחו אותם, איך אומרים, בעלי הרפתות, וזרקו אותם לוואדי. הוואדי, היו באים שם חזירי בר, היו באים שם עופות, שחפים, עייטים, עורבים, מה שאתם רוצים, ואוכלים בוואדי, זרוק. באו ובדקו בעיניהם אנשים לא דתיים, פלא פלאות. שלושת הבכורות האלה שנולדו, הומלטו, אף אחד לא נגע בהם, אף אחד מבעלי החיים לא נגע בהם, הרכיבו לבד, לא נגעו בהם, למה זה קדוש, הם רואים, זה קדוש, לא נוגעים בו. אז אצל בעלי החיים יש לפעמים ראייה נבואית, ראייה של המעבר, ואנחנו מקנים בהם. ואנחנו בפרשת הנביא, או חולם החלום, ואנחנו רוצים גם כן לראות איך אנחנו מקדמים אצלנו את כוח הנבואה. היא כתוב שבאחרית הימים כולנו נהיה נביאים, אז אנחנו רוצים טעימה כבר עכשיו. ולא בכוח מה שהנבואה ניתנה לשוטים. אנחנו רוצים קצת השראה, אני לא מדבר על נבואה במובן המלא של העניין, אבל קצת השראה, קצת אינטואיציה נכונה, קצת קליטה, משהו, תחושה, משהו. זה מה שאנחנו מחפשים. זה לא, איך אומרים? זה לא יזיק. אם זה יהיה, זה לא יזיק. אם התחושות שלנו והרגשות שלנו יהיו מדויקות, אז אנחנו נרוויח. ואנחנו רוצים לראות איך אנחנו עושים את זה. איך אנחנו מחזקים את כוח הניבוי שלנו. וזה הנושא של השיעור היום. כולנו נביאים. בפוטנציאל. כמו שכתוב על עם ישראל, אינם נביאים, בני נביאים. מה זה בני נביאים? יש לנו את זה, כמו שאומרים. בגנים יש לנו את זה. השאלה היא איך אנחנו מחזקים את זה. אז בכל דבר יש לנו סור מרע ועשה טוב. בכל דבר טוב שאנחנו רוצים לקדם בעצמנו, יש לנו מה אנחנו צריכים להימנע כדי שזה לא יפריע, לנקות את השטח. ויש לנו את ועשה טוב איך אנחנו מקדמים. וכדרכנו, ועשה טוב ארוך יותר מהסור מרע, אבל גם הסור מרע הוא תחילת הדרך. זה הפתיח הראשון. אומר לנו הרמב״ם, אם אתה רוצה להבין מי זה אדם שרחוק מן הנבואה, איך קוראים לו? אפיקורוס. וזה לא האפיקורוס הזה שאתם שומעים אנשים, אני אפיקורוס, הוא כלום הוא. יש אנשים שאומרים, הוא חוזר בשאלה, אני אומר, הוא חוזר בתאווה. איזה שאלה הייתה לך? קראת שפינוזה? מה קראת? מה, איזה ספקות נלמו לך? מה, בא לך לעשות אחרת, זה אני מבין. בא לי, זה בסדר. בא לי, זה יצר הרע, זה תאווה, זה מומר לתאבון, זה לא מומר להכעיס. אפיקורוס, אומר הרמב״ם, ההגדרה שלו, זה אדם שאומר, אין דבר כזה שאלוקים מעביר מסרים לבני אדם. אין דבר כזה שיש טפטוף מלמעלה בתחושה, בראייה, בהרגשה, בחלום, לא משנה, בכל מיני דרכים. אין דבר כזה, זה אפיקורוס. הבחינה של אפיקורוס זה אדם שאין, יש, אולי יש אלוקים, אבל הוא לא מעביר לי שום דבר. אין מעבר. כשאנחנו רוצים להתקרב לנבואה, שתהיה לנו תחושה נבואית, שנהיה כלים, שנהיה בני הנביאים, שנהיה אנשים, אם אינם נביאים, הם בני נביאים הם, שיהיה לנו איזשהו עניין, קרבה לעניין, אז דבר ראשון אנחנו צריכים להיות לא אפיקורסים של הרמב״ם. זאת אומרת, לא להיות אנשים שאומרים, אין בתחושות שלי שום דבר אלוקי. זה לא נכון. בתחושות שלנו יש מסרים אלוקיים. זה א' ב'. אנחנו צריכים לדעת את זה ולהאמין בזה. בסיס בזה, זה א'. ב', כדרכי בשיעורים, שלב אחרי שלב, לא רק שצריכה להיות לנו אמונה, שקודם כל יש מצב כזה שהקדוש ברוך הוא מנבא בני אדם, מעביר להם מסרים, מעביר להם תחושות, רוח הקודש, רוח הטהרה, איזה שהם הרגשות נכונות,
לא רק זה, צריך לדעת גם להתעקש על זה. ואני אסביר את עצמי. כולם מכירים את הסיפור התנ"כי של דוד המלך המסכן, בנו יוצא ירחו אבשלום, מורד בו, ודוד נאלץ לצאת מירושלים אבל וחפוי ראש, עם קבוצה של נאמנים שהולכת איתו לגולה. ואיך אומרים, בנו בא לירושלים והוא כאילו בא ושולט. עם דוד המלך היו שני כהנים צעירים שאיתם גם היה הכלי המיוחד של נבואה ורוח הקודש שקראו לו אורים ותומים, שאפשר לדעת מה עושים. אחד מהם שאל שאלה, כשדוד המלך אמר לו לשאול את הקדוש ברוך הוא שאלה, קראו לו אביתר הכהן, והוא לא נענה. זאת אומרת, איך אומרים, האבנים של החושן והאורים ותומים לא נתנו מענה אחרי שהוא שאל. איך אומרים, כמו אדם שאומר פתחתי באגרות קודש ולא קיבלתי תשובה. אין תשובה. הכהן השני שהיה שם, הוא שאל והוא נענה. אחימץ. אז הוא שאל ונענה. שואלת הגמרא, למה? מה הסיבה שאחד נענה ואחד לא נענה? אומרים המפרשים, אביתר היה לו קושיות על הבורא יתברך שמו. דוד בשבילו היה הכל, המלך שלנו, המלך האהוב, המלך הנאמן, המלך הענב, המלך שהוא דמות וסמל של יושר, של אהבת האדם, של אהבת הבורא. האיש הזה צריך לצאת מירושלים ולברוח כמו אחד הפחותים? מגיע לו דבר כזה? היו לו הרהורים אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, וזה מנע ממנו את הקרבה לקדוש ברוך הוא. מוריי ורבותיי, אני אומר עכשיו משהו מאוד מאוד חשוב. אנחנו לא אביתר, אנחנו לא שואלים באורים ותומים, אבל כשבן אדם רוצה לקבל השראה מהאלוקים ויש לו שאלות על האלוקים ולא מסתדרים לו דברים שעושה האלוקים, הוא לא יקבל מענות. הוא לא יקבל מענות, מכיוון שאם אתה רוצה לקבל מענות, אתה צריך להיות קרוב, וקרוב זה אחד שאוהב, ואוהב זה אחד שמבין. ואם הוא לא מבין, אז הוא בכל זאת מבין. הוא מבין שהוא לא מבין. אבל אם יש לך אפילו הרהור הכי קטן אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, אז אתה תשאל ולא תענה. אז כשאנחנו רוצים לקבל השראה מלמעלה, רוצים לקבל איזושהי רוח הקודש קטנה, איזושהי בחינת נבואה כזו או אחרת מלמעלה, אז מעבר לזה שאנחנו לא אפיקורסים, אפיקורסים בשלב הראשון, שנדע שהקדוש ברוך הוא מעביר נבואה לאדם, מעביר מסרים לבני אדם, מעבר לזה אנחנו צריכים להיות אנשים כאלה שמאמינים בקדוש ברוך הוא, בדבקות כזאת, שבין אם אני מבין ובין אם אני לא מבין, הוא יודע מה שהוא עושה. אין לי עליו קושיות. היה יהודי אחד צדיק שהיה גר פה בתל אביב, קראו אותו רבי אהרון רוקח. הוא היה הרבי מבלז. הוא עבר את השואה, איבד אישה, איבד כל הילדים שלו, כל המשפחה, כל המשפחה. והגיע אליו פעם אחד ניצול שואה שגם סבל. הוא אומר, אני באתי אליך מפני שאני יודע שאתה תבין אותי ואתה תרגיש אותי ורק אתה יכול לעשות את זה, כי אתה עברת את זה ואתה סבלת ואתה איבדת. אומר לו הרבי, אני אנחם אותך, אני אבין אותך ואני ארגיש אותך, אבל אל תגיד לי שאני סבלתי ואל תגיד לי שאני הושפלתי ואל תגיד לי שאני איבדתי. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עשה לי שום דבר לא טוב. אל תגיד עליי דברים כאלה. מה שעשה לי הקדוש ברוך הוא עשה לי אך ורק טוב. אל תגיד עליי דברים כאלה. אני מוכן לשמוע אותך, אבל אל תגיד שלי היה משהו לא טוב, כי זה לא נכון. מעולם הקדוש ברוך הוא לא עשה לי בחינות לא טובות. אוקיי, אז בוא נהיה מעשיים. איך אנחנו יכולים לא להיות אפיקורסים, זאת אומרת, אפיקורסים אני מתכוון בדקות, כאילו אנשים ש... ריבונו של עולם, למה? כאילו שאלות קטנות כאלה שהן אפיקורסיות קטנות כאלה, כאילו. איך אנחנו יכולים לצאת מזה?
אז כמו שהזכרתי קודם, בתנ״ך היה מושג כזה של בני נביאים, זאת אומרת אנשים כאלה שהכינו את עצמם לנבואה. כדי להכין את עצמך לנבואה, אתה היית צריך להיות קודם כל בימים ההם, וכנראה גם היום, להיות איש ששייך למוזיקה. בני הנביאים היו נכנסים לאקסטזות מוזיקאיות עמוקות, וכשהם היו שוכחים קצת מרעב, שוכחים קצת מתאוות אחרות, מהרגשות גוף אחרות, אז לפעמים הם היו זוכים והייתה שורה עליהם רוח השם. היו מנגנים, והיא כמנגן המנגן, ותהי עליו רוח השם. זאת אומרת, הוא נכנס לאיזשהו אקסטזה רוחנית יותר, ואז הרוח הייתה נופלת עליו, בני הנביאים. מוריי ורבותיי, רוצים נבואה, רוצים להתרחק מהאפיקורסות, רוצים להתקרב לאלוקים, ולא לשאול עליו שאלות. ומי ששואל שאלות, אתם יודעים מה עושים איתו. היה צדיק אחד, קראו אותו רבי שמעון מירוסלב, האריך ימים הרבה. תמיד בעם היהודי ריתק את האנשים, למה האנשים מאריכים ימים? אז אומר להם, אני אגיד לכם את התשובה, כל אדם שיש לו תהיות על הקדוש ברוך הוא, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בוא הנה אני אסביר לך. אני אף פעם לא היו לשאלות, הוא לא קרא לי אף פעם. אז זה יש בזה משהו. ככל שהאדם הוא יותר, כמו שאומרים, יש לו את ה... הוא יודע מה הוא צריך לעשות בחיים. להיות פרודוקטיבי, להיות יצר, להיות מעשי, לעזור לאחרים, הוא עושה. אבל מה שלא שייך לו, לא שייך לו. איך אמר האדמור מקוצק? כל האנשים אומרים, ריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא, נסתרות דרכי השם. אתה שומע את האנשים בעברית אומרים, נסתרות דרכי השם, ואחרי זה ההנחה הישראלית. נסתרות דרכי השם, אוי. אמר הקוצק, אלוקים כזה, שאני מבין אותו, אני לא רוצה לעבוד אותו. אלוקים כזה שאני הקטן, הפירור, מסוגל להבין גודלו, הוא אלוקים קטנטן. לא רוצה בכלל לעבוד אותו. אני רוצה לעבוד אלוקים שהוא הרבה יותר ממני. אם אני יכול להיות האדם שלא מבין אותו, זאת אומרת שהמדידה שלו לא גדולה, קטנה מאוד. וזה נכון. זה לא נעים לנו לשמוע את זה, אבל זה נכון מאוד. ולכן, כשאנחנו רוצים להיות בני נביאים, בואו בבקשה, טפח מעל הקרקע. לעלות קצת מהגשמיות, מהרוחניות. במילים, אתם רוצים במילים גסות, במילים תל אביביות, אתה לא יכול להיות שקוע בפיצה ולצפות שהאלוקים ייתן לך השראות רוחניות. איך אומרים? כמן, תדע איפה אתה אוחז. תדע מי אתה ומה אתה. תהיה קצת יותר מופשט, קצת יותר רוחני, לא שקוע בתאוות הכי נמוכות של בני אדם, אז אתה יכול לצפות שהאינטואיציות שלך יהיו מדויקות, יהיו חדות, יהיו נכונות, יהיו אמיתיות. זה, הייתי אומר, שיעור ראשון, איך לא נכפור, איך נהיה קרובים לאלוקים, איך לא נהיה מגושמים, איך? אומר הפסוק המוכר בפרשת בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. לרמב״ם היה בן, קראו לו רבי אברהם. רבי אברהם היה גאון גדול, הוא חיבר ספר שנקרא ספר המספיק לעובדי השם, 20 וכמה חלקים, אין לנו את כולו. בערבית יש לנו תרגום של החלק הראשון והחלק השני. הוא קורא לזה ספר המספיק להשם, אבא שלו כתב 14, הוא כתב 24. מספיק. והוא כותב, רבי אברהם בן הרמב״ם, הוא כותב, רוח אלוקים מרחפת על פני המים. אתם יודעים מה הפירוש רוח אלוקים? רוח נבואה. אתם יודעים מה זה מים בטרמינולוגיה הקבלית? מה אומר האדמו"ר הזקן בתניא על מים בשם רבי חיים ויטל? המים מצמיחים כל מיני תענוג. רוח אלוקים, רוח הנבואה שלכם מרחפת, אתם יודעים על מה? על פני המים, על פני התענוגות של בני האדם, מים מצמיחים כל מיני תענוג. ככל שהאדם יודע להתרומם על פני המים, מעל התאווה, מעל איך אומרים, החושניות, הוא זה שזוכה להשראות של רוח אלוקים, של רוח נבואה מלמעלה, הוא זה שמקבל מהקדוש ברוך הוא את ההשראות האמיתיות. אבל זה לא מספיק שאנחנו נהיה רק אנשים טפח מעל הרוח, מעל המים. אנחנו צריכים להיות אנשים שהם מרכבה לקדוש ברוך הוא.
הביטוי מרכבה חוזר על עצמו הרבה פעמים בקבלה וחסידות. מרכבה זה מושג שלקוח מיחזקאל הנביא שראה מרכבה של, של מרכבה העליונה, עם כל התיאורים הרוחניים שהוא רואה שם. מרכבה במובן הפשוט שלה זה שהיא לוקחת אותך מכאן לשם, מעבירה אותך ממקום אחר למקום אחר. אז למה הסוס לא? למה מרכבה? יש גם סוסים, למה מרכבה? דף, הביטוי מרכבה זה ביטוי שאני עובר ממקום למקום בנוחות. איך אומרים המומחים? לא הרי שאתה נוסע ב, ב, מה, מה אני אגיד, רכב, מה, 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 מה הדוגמה שיכולה להיות? לא הרי שאתה נוסע באאודי על הכביש או כשאתה נוסע ברכב פשוט יותר. יש את המרכבה, כן? המרכבה שמובילה אותך ממקום למקום, יש שאתה מרגיש כל אבן על הכביש, יש שאתה מרגיש את הנסיעה, יש שאתה לא מרגיש איך אתה עובר את הנסיעה. אז כשאנחנו מדברים על מרכבה, זה סוג כלי שמעביר אותי, אבל הוא מעביר אותי בצורה הכי נוחה, זה הביטוי, שאני לא מרגיש שאני עובר, אני נוסע ממקום למקום ואני לא חש. זה, מה, זה נקרא מעשה מרכבה. כשבן אדם רוצה להיות רוחני, רוצה להיות נביא, רוצה להתקרב לבחינות הנבואה, הוא צריך ללמוד את זה מיחזקאל הנביא, מעשה מרכבה. מעשה מרכבה פירושו שכל החיים שלנו, כמה דברים יש לנו ביום שעושים אותנו עצובים, שעושים אותנו לא שמחים, שעושים אותנו עם עננה, עם משקלות עופרת על הלב. כמה דברים כאלה במשך היום יש לנו? הרבה. מה האנשים יותר בעולם הזה, שמחים או עצובים? עצובים. לא יודע. אבל זה אמרתם אתם. אתם אמרתם עצובים, אבל זה, אבל זה כנראה שזה נכון. האנשים יותר קודרים, יותר מעוננים חלקית או כולו, מאשר שמחים ורואים ורוד. זה עובדה בשטח. אתם יודעים מה חסר להם? חסר להם מעשה מרכבה לאנשים. היכולת של האדם להתמקד בדברים המהותיים והחשובים, האמיתיים, הבונים, הדברים שהם הם עיקרי החיים. אמר לי מרוקאי אחד פעם, איזו העשיר השמח בחלקו, עשיר עיניים, סיניים, ידיים, רגליים, יש לך את זה? תשמח. והוא צודק. זאת אומרת, יש לנו כל כך הרבה דברים שאנחנו יכולים לשמוח עליהם, המון דברים שאנחנו יכולים לשמוח עליהם, יש לנו כל כך הרבה דברים חיוביים שאנחנו מקבלים יום יום שעה שעה מהקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו מתמקדים בלא טוב ואנחנו עצובים. אומרת לנו התורה, אם אתם רוצים להיות נביאים, אתם צריכים להיות שמחים. כדי להיות שמחים אתם צריכים להיות אנשים שהם עוברים את החיים כמו במרכבה. שטויות! וזה אתה עושה עסק? עבור את זה! יש אנשים שהם קלים יותר, ויש אנשים שהם כבדים יותר. וזה הנקודה. כדי לקבל השראה נבואית, אתה לא יכול להרגיש כל אבן וכל מאמורה גשמיים שעופפים אותך במשך החיים. אתה צריך להיות בן אדם שקצת משחרר. ועוד יותר מזה, אתה לא מתחשב במים הרבים, כי אתה יודע שמאחורי כל דבר לא טוב, מסתתר משהו טוב. הכל בעצם הוא לטובתך, הכל באיזשהו מקום בונה אותך. רק אני, כדי למתן את העניין, לפני שאני ממשיך הלאה, אני רוצה להדגיש, משה רבינו, הוא היה נושא את כל העם עליו במצרים, במדבר, ופוגש אותו החותן שלו, ואומר לו, אתה צריך לחלק את העבודה עם עוד אנשים. יתרו, ככה מלמד אותו. לא תאכל כי נבול תיבול. אז הפרשנים אומרים, המעם לא עז מביא את זה, שיתרו אמר לו, אם אתה תמשיך ככה, הגוף שלך יחלש, וכשהגוף שלך יחלש, אז אתה גם, הנבואה שלך תחלש. הוא הפחיד את משה רבינו, בזה שהוא יחלש פיזית, אז הוא יחלש גם כן נבואית. ומשה היה רבן של נביאים. המגיד ממזריץ' אמר את זה בסגנונו הוא אמר חור קטן בגוף, חור גדול בנשמה. זאת אומרת,
זה נכון שהאדם, אני אמרתי את זה בכמה וכמה וריאציות, אז חשוב לי שנבין. זה נכון שהאדם לא יכול להיות חומרי וגשמי, והוא צריך להיות מרחף על פני המים, ולא להיות מונח רק באכילה ושתייה וכו' וכו', אבל הוא צריך לשמור על הבריאות שלו. משום שאם הוא לא ישמור על הבריאות שלו והגוף שלו יהפוך להיות עייף, אז גם לנבואה יהיה קשה לשרות בתוך הגוף, גם לנבואה יהיה קשה להיבנות על ידי זה. אוקיי, אז אחרי שאנחנו מיתנו, גמרנו עם הגוף, בואו נעבור עכשיו לעבודה הנפשית, כדי אנחנו עדיין בסור מרע, אבל בעבודה הנפשית של הסור מרע. היה לנו נביא, לא לנו, אבל היה נביא גדול בסדר גודל של משה רבינו, והוא היה לאומות העולם וקראו לו בלעם. והתורה בגמרא במסכת סנהדרין מגלה לנו עליו סוד. היא אומרת עליו, בתחילה נביא, בסוף קוסם. מה יותר חזק, תגידו אתם, נביא או קוסם? נביא זה יותר, קוסם זה רק קוסם. אפילו קוסם אמיתי, לא קוסם של אחיזת עיניים, זה פחות מאשר נביא. הוא בהתחלה היה נביא ובסוף הוא היה קוסם. שואל הזוהר הקדוש, מה הוריד את בלעם דרגה לרצפה? מנבואה לקוסמות. עונה לנו הזוהר הקדוש, כשהוא התבטא במילים, נאום שומע אמרי כל, אשר מחזה שין דלת יוד יחזה, כשהוא התחיל להשוויץ, אני נביא, אני חוזה, אני מרגיש, בו ברגע הוא נפל למטה. זאת אומרת, יש לנו פה עוד כלל ממנו אנחנו צריכים להיזהר כשאנחנו רוצים לקבל השראות מלמעלה. היזהרו וישמרו מיוהרה. כשאתה נמצא ביוהרה, הקדוש ברוך הוא אומר, אין אני והוא יכולים לשכון, במילא ההשראה הנבואית, הרוחנית, האלוקית, לא יכולה לשרות על האדם. בשום פנים ואופן, את זה הוא לא מסוגל לעשות. עכשיו, על ידי מה מתרחקים מגאווה? אוקיי, השתכנענו, לא רוצים גאווה, אנחנו מבינים שזה לא יפה, בעיקר כשאחרים עושים את זה, אז אנחנו יודעים להגיד שזה לא יפה. אז השאלה היא, איך אנחנו משתחררים מהגאווה? מוריי ורבותיי, השתחררות מגאווה, באמת, האדם הוא כזה ישותי? מתי האדם מגיע לנקודה שהוא יכול לשים את עצמו, כמו שאומרים, למטה ולמטה באמת, רק כאשר הוא מגיע למבוי סתום של אין לי ברירה. אני אתן קודם כל דוגמה תנ"כית. הנביא הכי מפורסם, מאחרי משה רבינו, מי זה? אליהו הנביא. אליהו הנביא. הוא הכי. מי היה התלמיד הגדול של אליהו הנביא? אלישע. זה מעניין, יש על הר הכרמל, כמדומני זה המסורת ששם נמצא גם הקבר של אלישע. מערת אליהו יש, אבל יש גם, איפה הקבר של אליהו דרך אגב? הוא עלה בסערה השמיימה. נכון, נכון. לא, יש מערת אליהו, וכפי הנראה זה מערה עם עוצמות, כן, שאליהו היה שם. כן, יש, כן. ויש את אלישע שקבור גם כן על הר הכרמל, לצערנו הרב, ליד או בתוך איזה מסגד שהמוסלמים השתלטו, הנוצרי, משהו לא נעים, ממש לא נעים. אלישע. על אלישע כתוב שהוא היה פי שתיים ברוחו, ברוח הקודש, בנבואה, בניסים, במופתים, פי שתיים מאליהו. כך כתוב בתנ"ך עליו. עכשיו השאלה היא, מתי הוא קיבל את הפי שתיים? הוא ביקש את זה מאליהו, ואליהו אמר לו, כן, אם אתה תראה איך אני מרחף למעלה, איך אני מסתלק ממך, אתה תהיה פי שתיים. והוא כן ראה איך אליהו מסתלק עם מרכבת סוסי אש, והוא קיבל פי שתיים, אלישע. אז אומרים הפרשנים, מה עשה את אלישע לפי שתיים בסיפור התנ"כי כשהסתלק ממנו אליהו? כל זמן שאליהו היה לידו, אז הוא לא היה פי שתיים. כשהסתלק אליהו הוא היה פי שתיים. ומכאן מסר לכולנו. כל זמן שאתה נמצא במצב שיש לך עדיין על מה לסמוך, אז לא שורה עליך רוח הקודש בצורה מלאה במיטבה. למה? תסתדר.
אתה מסתדר עם השכל שלך, נכון? אתה מסתדר עם ההבנה שלך, נכון? אתה מסתדר עם הכסף שלך, נכון? אתה מסתדר עם הקומבינות שלך. אז תמשיך הלאה להסתדר, זה בסדר, אלוקים איתך, הכל בסדר, הוא לא בא אליך בטענות. אבל כשאתה מרגיש, אין לי ברירה, אליהו הסתלק, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, או, אני פה בשבילך, פי שתיים. כל פעם שהאדם נמצא בבחינה של מרחוק השם נראה לי, אני נמצא במרחק, ריבונו של עולם, אמר את זה בעל התניה פעם בסגנונו, הוא אמר את זה, הוא ישב פעם באספה והיה קשה ולא יודעים מה לעשות, אז הוא אמר את זה, זה ביטוי, תקבלו את הביטוי הזה בגדלות המוחין, הוא אמר, אם אין שום דבר מה לעשות, אז צריכים לבטוח בהשם שהוא יעשה. ובכי לפני זה לא צריך לפתור משהו, צריך, אבל כל זמן שאתה יכול לעשות ויש לך מה לעשות, תעשה. אבל כשאתה הגעת למצב, ריבונו של עולם, אני סגר עליי המדבר, המצרים מאחורה, הים מקדימה, אין לי לאן לברוח, וואו אלוקים תעשה משהו, פה הנבואה נופלת עליך. פה ההשראה הנבואית מקבלת פי שתיים ברוחו, אתה מקבל באותו זמן של לית ברירה. אבל מוריי ורבותיי, גם במצב של אין ברירה צריך לתקן את הדמיונות. אתם מכירים את הסיפור של אותו אחד שעשה כל החיים שלו מה שהוא רצה, וכשהורידו אותו לגיהנום הוא היה בטוח שמורידים אותו שם כדי לברר נשמות. איך אומרים? הוא הולך עד הסוף בשקרים, עד הסוף נופל בגיהנום, עד הסוף. הנביא אומר, ודיברתי אל על הנביאים ואנוכי חזון הרביתי, וביד הנביאים הדמה. זה הושע הנביא. הדמה, נבואה זה דמיון. אם הדמיון שלך עקום, איך שרבי נחמן מברסלב קורא את זה, תיקון כוח המדמה. אם הדמיון שלך הוא חולה, הוא עקום, הוא שרוט, איך שאומרים את זה היום, אז אתה אף פעם לא תתרגם נכון גם מצבים לא טובים, גם מצבים של אין ברירה לא תתרגם נכון, ולא תגיע בנפש לאלוקים, אין לי ברירה. לא תגיע גם במצב הזה לזה, והנבואה לא תשרה עליך. זה חייב להיות שבאיזשהו מקום הדמיון שלך מתוקן. עכשיו, איך מתקנים את הדמיון? הוא לא מתוקן. תראי, אני אגיד לך. אני אגיד לך משהו. אדם עולה במדרגות. שתיים, שתיים. הוא רוצה להגיע מהר. שלוש, שלוש. יש אנשים ששמים את הרגל על חמש, חמש. והם מתגלגלים בכל המדרגות. מתי בן אדם יודע אם הוא מדומיין או לא מדומיין? שהצעדים שהוא עושה מפילים אותו פעם אחרי פעם, כי הם פשוט לא ריאליים. מוריי ורבותיי, לצערי הרב, אחרי ריבוי סרטים שאנשים רואים, קודם כל סרטים מצוירים בגיל הרך, ואחר כך סרטים מדומיינים בגיל הכבד, ואז הם באיזשהו שלב הולכים בסרט. חברים, הוא בסרט? הבן אדם בסרט? כמה אנשים אתם רואים הולכים והם בסרט? אני הולך לעשות, כמה חנויות נפתחות בשנה במדינת ישראל ונסגרות בסוף השנה? תגידו, זרקו אחוזים, נו. 80%. 90% בדוק. עד השנה 90% סוגרים את החנויות. זאת אומרת, חברים, אני רועד. 90% מדמיינים. 90% לא מעריכים את הידע שלהם, לא מעריכים את המקצועיות שלהם, לא מעריכים את היכולות שלהם, ובוחרים במה שלא מתאים להם. זה מפחיד. זה מפחיד. וזה לא בארץ, זה בכל העולם ככה. זה מפחיד. אתם שואלים אותי מה זה דמיון? הנה לך דמיון מוחשי. קושקושים כולם. כאילו, איך אומרים? חיים בסרט. כשאנחנו רוצים לקבל איזושהי השראה רוחנית, קודם כל תצא מהסרט, תחיה נכון, אל תהיה בדמיון. איך עושים את זה? מוריי ורבותיי, זה עבודה לא פשוטה, אבל אני נותן טיפ מעשי, שמי שיצליח לעשות את זה, הוא חי פה וחי שם, ובכל מקום טוב לו.
הבסיס הראשוני. היה לנו המלך הראשון שלנו. איך קראו לו? שאול המלך. השני היה דוד. שאול המלך היה נביא. היה נביא, גם שאול בנביאים, כמו הביטוי המפורסם. שאול המלך הפסיד את נבואתו. אתם יודעים, בא היה הרגע ששאול הפסיד את נביאתו? באותו הרגע שהוא התחיל לקנות בדוד. הוא שמע שדוד יהיה אחריו, התחיל לקנות, והוא איבד את כוח הנבואה שלו. איבד את כוח הנבואה, איך הוא התגלגל בסוף ללכת לאשת אוב, כמו הסיפור המפורסם. אשת אוב זה השפלה לא נורמלית בימים ההם ולמלך ישראל, ואחרי שהוא זה שיצא נגד כל האוב והעידוני והוא ניקה אותה מהארץ, השפלה שאין למטה ממנה למלך ישראל. ולמה? כי הוא קינה. מוריי ורבותיי, אתם זוכרים שאמרתי קודם, אל תשאלו שאלות על אלוקים? אתם יודעים שכל פעם שהאדם מקנה, הוא כופר קטן באלוקים? אלוקים נתן לו משהו. אם הוא היה רוצה לתת לך, היה נותן לך. אתה יכול לבקש, אתה יכול להתפלל, אבל מה אתה מקנה? מקנה זה כאילו אתה אומר, סליחה, יש פה טעות במערכת, זה היה צריך להיות אצלי. ריבונו של עולם, אתה יודע מה, ריבונו של עולם, לא לי ולא לו, אבל לא יהיה. זה בדיוק, זה כפירה. זה כפירה. אמרה לי פעם אישה משהו בסגנון שאת אומרת, אני לא מקנה, אני רק שואלת למה לי לא. אני הייתי מבסוט. איך האנשים יודעים קצת להחליף את המילים וחוזרים לאותו מקום שממנו הם יצאו? מוריי ורבותיי, בן אדם, תקשיבי טוב, עכשיו, שאלו בסוף, אבל אני רק מעיר הערה. כשאנחנו מדברים על קנאה, אם זה היה צריך להיות לך, היה מגיע לך. לא מקנה, אבל אם זה היה צריך להיות לך, זה היה מגיע לך. אלוקים לא עשה לי שום דבר לא טוב, הוא עשה לי בדיוק מה שאני צריך, לא פחות ולא יותר. זה הנקודה. אתה רוצה לקבל נבואה? אתה צריך להיות מפתח שנכנס בתוך המנעול ומתחבר עם השיניים של המנעול טוב, ורק אתה תפתח אותו. אם אתה לא התחברת עם דברים קודמים לנבואה בעולם, לא התחברת למקום שלך. בונו של עולם, למה נתת לי אבא ואמא כאלה? דפוקים כאלה, סליחה שאני אומר. ריבונו של עולם, למה נתת לי בעל כזה או אישה כזאת? ריבונו של עולם, למה הולדת אותי פה בארץ הזאת? הייתי רוצה להיוולד, איך אומרים? למה בראת אותי בן אדם בלי כנפיים? למה בראת אותי בן ולא בת, בת ולא בן? כל דבר כזה שבן אדם מתחיל, הוא לא משלים עם דברים ברורים ופשוטים שאלוקים קבע בבריאה. ואתה עוד מצפה שהוא ייתן לך ידיעות אובר? אם משהו נתן לך לא הסתדרת, אתה רוצה לקבל יותר? תוכיח לו שאתה משלים עם כל מה שמסביב. זה טוב, וזה טוב, וזה טוב, וזה טוב, וזה טוב. זה מזכיר לי, כשהייתי בישיבה, המשפיע שלנו סיפר שפעם הרבי הרייס התוועד עוד בחייו של הרבי הרשב, וזה היה בליל שמחת תורה, וזה הייתה יחידות רק למקורבים. וכל ההתוועדות הוא ישב, אמר לחיים, וחזר על מילים ביידיש, הסיסגות, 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 כל הלילה. מה זה הסיסגות? זה טוב, זה טוב, הכל טוב, זה טוב, הכל טוב. מה הוא רוצה להגיד? תפסיקו לכפור באלוקים, בכל מה שקורה סביבכם, זה טוב, הכל טוב. אחרי שתחדירו לכם שהסיסגות, אתם תראו שפתאום מתגלים לכם הרבה דברים, נסתרות. פתאום השם מרחוק מתגלה אלינו ומגלה לנו סודות. אז זה יסוד. צאו מהדמיונות. הדמיונות זה, אילו היו לי כנפיים, אז מה? אז הייתי? לא, לא, לא. טוב מאוד שלא עשו לי כנפיים. מצוין, נבראתי בדיוק כך שאני צריך להיברא. בדיוק, אבל לא פחות ולא יותר. חברים, להגיד לכם שזה עבודה קלה, אני לא אשקר. אבל להגיד לכם שזה לא מעשי, אפשר לחיות כאן בעולם הזה ולנשום נשימות רגועות ומלאות ובריאות ושמחות ומאושרות, רק להבין שמה שהבורא נתן לי זה מה שאני צריך לקבל. ואז תקבל עוד.
איך, איך אתם אומרים לילדים שלכם שהם מלא, מלא ביסלי בים, מלא במבה וזה וזה וזה, זה עוד. אז מה אמא אומרת? תגמור קודם מה שיש לך, אני אתן לך עוד. תגמור עוד, תגמור, אני אתן לך עוד. אין דבר כזה שאתה רוצה עוד שלא גמרת מה שנתן לך קודם. אז אתה, את מה שגיליתי לא, לא, לא קלטת, אתה רוצה עוד? אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יגלה לך עוד? תשלים ממה שהיה פה עד עכשיו. זה בסיס. אז עד כאן דיברתי על הסור מרע. הזמן שנשאר לי, ועשה טוב. מוריי ורבותיי. שאלות בסוף, שאלות בסוף, כי אני לא אגמור עם שאלות. שאלות אני בשמחה בסוף. מוריי ורבותיי, כשאנחנו רוצים להגיע לבחינת השראה נבואית, רוח הקודש, לא, אני אומר נבואה, אני לא משתמש, אין הכוונה שלי לנבואה בסדר גודל של ישעיהו הנביא, כן? אין את זה עכשיו. אנחנו מדברים, זה רק לשוטים יש, כן? אבל אנחנו מדברים כעת על נבואה בסדר גודל, אתה השראה, השראה, מה ששייך אלינו גם כן. מספיק לנו ההשראה, זה מספיק טוב. אז תשמעו משהו מעניין, יעקב אבינו, לפני מותו, אתם יודעים, לפני מותו של אדם, יעקב אבינו לא מת, אלא לפני פטירתו, הסתלקותו, הוא אדם רציני מאוד. והוא אומר רק דברים רציניים לילדים שלו. והוא אומר להם, יאספו ויגיד עליכם, עד אשר יקרא אתכם באחרית הימים. וחז"ל אומרים, ביקש יעקב אבינו לגלות את הקץ, ונסתלקה ממנו שכינה, והתחיל לדבר דברים אחרים, הוא לא גילה את הקץ. אתם יודעים למה? אם הוא היה מגלה את הקץ, ואנחנו היינו שומעים שעד שנת תשפ"ב, אחרי חצי שנה, אנחנו עדיין נדשדש בבעיות היומיומיות שלנו. תגידו, היה לנו כוח להחזיק מעמד מאז עד היום? לא. נמצא שבעצם, אם הוא היה אומר את מה שהוא אומר, זה היה גורם לייאוש, לא לעידוד. אבל פה מגיע הסוד הגדול. נבואה זה כלי. וזה כלי שנתן אותו הקדוש ברוך הוא כדי לקרב את האנשים, לגרום להם אמביציה לתקן. לכן היו נביאים שאמרו דברים טובים, גם אלה שאמרו דברים קשים, זה היה בשביל שהעם יתקן את עצמו. אבל המטרה של הנבואה זה גילוי אלוקי כדי שתתרומם, יתנערי מאפר קומי ותצא ותעשה משהו שאתה צריך לעשות. אם את זה הנבואה לא מצליחה לעשות לך, אלא היא מורידה אותך ומשכיבה אותך במיטה ומכניסה אותך לייאוש, אז זה לא נבואה, זה לא ראוי לכלי הזה של נבואה. אז אם אתם רוצים להיות אנשים כאלה שהקדוש ברוך הוא שמח לתת להם השראות נכונות, תהיו אנשים כאלה שביום יום שלהם התפקיד שלהם זה לתת עידוד לבני אדם ולדחוף אותם קדימה, משום שזה הכלי להשראת נבואה. כי כשיעקב אבינו ביקש להגיד דברים כאלה שהם לא גורמים לעידוד אלא להפך, אז נסתלקה ממנו שכינה. רוח הקודש נעלמה ממנו באותו זמן, שהוא לא יוכל להגיד את מה שהוא רצה להגיד, משום שזה לא תפקידה של נבואה. תהיו אופטימיים, ולא רק ביחס לעצמכם, אלא ביחס לזולתכם גם כן. יותר מזה עכשיו, מפחיד יותר. הגמרא אומרת במסכת מכות, על משה רבנו. משה רבנו נקרא אצלנו אביהם של נביאים. לא היה נביא כמותו. ועל משה רבנו כתוב דבר מפחיד. ארבע גזרות גזר משה רבנו על ישראל. באו ארבעה נביאים וביטלום. זה מפחיד. הוא גזר גזרות ונביאים ביטלו אותם. זה לא מבין, ההיררכיה לא ברורה. רבן של נביאים. שהוא לא היה נביא כמותו, פה אל פה אדבר בו, במראה ולא בחידות, ודבר השם יגיד, ואילו הם מבטלים את הנבואה של משה רבינו. תראה, אנחנו שמחים שהם ביטלו, כי הנבואות שלו היו גזרות. אני לא מדבר כעת על הצד, איך אומרים, שזה היה חיובי שהם ביטלו, אבל איך הם יכלו לעשות את זה? התשובה זה טמון בזה. עניינה של נבואה זה לקדם אותך, להעלות אותך חיובי וטוב. ברגע שזה דבר שהוא בחינה של שלילה, גם נביא קטן יכול לבוא ולבטל דברים של נביא גדול. כי עניין הטוב בנבואה עמוק יותר מאשר מי אמר אותה. ולכן הרבה הרבה יותר חשוב שזה יהיה חיובי מאשר שלילי. ולענייננו, אני חוזר שוב לאותה נקודה, כאשר אנחנו רוצים לזכות, לקבל השראות רוחניות מלמעלה, אינטואיציות נכונות, בונות, אנחנו צריכים להיות אנשים כאלה חיוביים. זה בהמשך למה שאמרתי קודם. אוקיי.
אחרי שאנחנו אנשים חיוביים, אנחנו עוברים לשלב הרבה יותר מרתק. היה תקופה בעם ישראל שהייתה סוף הנבואה, החכמים שאחרי הנבואה איך קרואים? ונביאים מסרוע לאנשי כנסת הגדולה, כך אומרת המשנה במסכת אבות. היה דור של נביאים ואחרי זה אנשי כנסת הגדולה. דרך אגב, אנשי כנסת הגדולה הם אלה שסידרו לנו את סידור התפילה, את ה-18 ברכות, מה שאנחנו מתפללים היום זה הם. הם סידרו את התפילה בצורה מסודרת. אנשי כנסת הגדולה חיו בתקופה כזאת, שעוברת מתקופת הנבואה לתקופת החוכמה. הנהגה של חוכמה. אנשי כנסת הגדולה כתוב עליהם שהם ביטלו את יצר הרע. היה יצר הרע חזק מאוד לעבודה זרה אצל העם היהודי והם ביטלו אותו. זה נורא מעניין. באותה תקופה הם ביטלו את היצר הרע של העבודה זרה ובאותה תקופה הנבואה נחתמה. אחרוני הנביאים וספרי הנבואה, 24 ספרים שיש לנו בתנך, נסתיימו. אומרים הפרשנים יש קשר בין הדברים וזה הכי מרתק. כשיש יצריות יש סיכוי לנבואה, כשאין יצריות אין סיכוי לאמונה. באים אנשים ואומרים כבוד הרב, יצר הרע כמו שלי, איך אומרים? אף אחד לא היה מחזיק מעמד. ניסיונות כמו שיש לי, אף אחד לא מחזיק מעמד. באה התורה ואומרת, דווקא לא. בתקופה שהיה לנו ניסיונות קשים יותר של עבודה זרה, קיבלנו השראת נבואה. ברגע שנפל לנו היצר הרע של העבודה זרה, אז אנחנו לא מתנסים בזה יותר, אז ירדה לנו הנבואה. זאת אומרת, ירד לנו גילוי אלוקי. במילים אחרות, אתם יודעים מהי הזכות לקבל מלמעלה דברים? היה לי יצר הרע, היה לי תאווה והתגברתי עליו. כל אדם וכל פעם שקופה את עצמו, התקפיה בלשון של החסידות, התהפכה, כל אדם שקופה את עצמו הסתלק יקר הדקות שבריחו בחולו אלמין, הקדוש ברוך הוא עולה לו נחת כל כך גבוה שהוא מוריד לאותו בן אדם תמורה עבור הנחת הזה, רגעים של עושר, רגעים של נבואה, רגעים של רוח הקודש, רגעים של תחושה, רגעים של אינטואיציה, שהוא כולל דברים נכונים. אתה צדיק? אין לך יצא? אין לך ניסיונות? אין לך התקפיה? אין לך התאפחה? אין לך נבואה. לכן, אני חושב, התל אביבים, שיהיו בריאים, יכולים להיות נביאים א' א'. משום שכאן יש הרבה, איך אומרים, ציונות, יצריות, בכל התחומים. אז איך אומרים, פה ההשראה יכולה להיות הרבה יותר. תתגבר ותקבל מלמעלה השראה. תקבל כוחות רוחניים ביתר סט, ביתר עוז. אוקיי. אז אחרי שאנחנו עברנו את ההתגברות על היצריות, בוא נעשה משהו בשטח. היה לנו זמן, עוד מעט אנחנו מתקרבים, אלול וחג הסוכות וזמן שמחתנו. איך קוראים לסמכות של חג הסוכות? איך קוראים לחגיגות שבתוך חג הסוכות? שמחת בית השואבה. שנה רבה זה בסוף, נכון. שמחת בית השואבה. מה השמחה הגדולה? מה היה? שהיו שואבים מים. מה? כן, כל השנה היו שופכים על המזבח בזמן הקרבת הקורבנות, מנסחים על המזבח יין, בשמחת בית השואבה, מה היו עושים? מים במקום יין. וואלה, אנשים רקדו כל הלילה בגלל ששופכים על המזבח מים. וואו! אומר הרבי, לא הבנתם. לא הבנו. יין, יש לו טעם. מים אין להם טעם. בחג הסוכות פעם יחידה בשנה אנחנו שופכים על המזבח מים, וחז"ל אומרים בגמרא שמהמים האלה שהיו שופכים היו שואבים רוח הקודש, נבואה. יונה הנביא היה מקבל את הנבואה שלו מהשמחה של שמחת בית השואבה. מה פשר הדבר? ופה מגיע הסוד. אתם חושבים שההשראות האלוקיות מתחבאות במקומות רחוקים? לא.
תדעו לכם שהסודות הכי גדולים על החיים שלכם, הסודות הכי גדולים על העבר שלכם, על הגלגול שלכם, על התיקון של הנשמה שלכם, על על מה שאתם צריכים לעשות, על השליחות שלכם בעולם. הסודות הכי הכי גדולים על האישיות שלכם ועל כל הקרובי משפחה שלכם נמצאים בהישג יד קרוב קרוב קרוב, והם מונחים בכל מיני יסודות פשוטים שבפשוטים. רק שבני אדם לא מנסים להרים את הצדף הזה בכלל ולהסתכל עליו, כי זה נראה להם פשוט יותר מפשוט. סודות הבריאה והחיים, הסודות הכי הכי עמוקים, לא מסתתרים במקומות הכי מתחת לאדמה, הם מסתתרים קרוב, במקומות שאף אחד לא חשב שזה כאן קרוב. זה לא רחוק, זה קרוב. כשאני מדבר איתכם יין, כשאני מדבר איתכם מים, המים הם סמל של דברים פשוטים, אין להם טעם. היין הוא סמל של דברים עמוקים, לכן כשנכנס יין, מה יוצא? סוד, סוד הוא עמוק. ואילו המים, נכנס מים, מים. באה התורה ומלמדת אותי שהנבואה, הסוד, הנסתר, תדע לך איפה הוא תמון? בפשוט. הוא לא תמון בפלסף, הוא תמון בפשוט. תחפש בפשוט. זאת אומרת שאתה צריך להיות, להרגיל את עצמך, להקשיב לאנשים הפשוטים, לזהות שאת הדברים האמיתיים, את הדברים הגבישיים, את הדברים המהותיים, אתה תשמע דווקא מעוברי אורח שהם לא עם תעודות. הם יגידו לך את האמת עליך. הם יגידו לך את מה שהכי מתאים לך. הם יגידו לך את מה שהכי קרוב לתיקון הנשמה שלך. הפשוטים, אותם הפשוטים האלה שהבעל שם טוב כל כך אהב אותם, הם המים, הם המים של שמחת בית השואבה, הם משם היו שואבים רוח הקודש. וכשבן אדם לומד ומפשפש, הוא צריך לדעת שהפתרונות הגדולים של החיים, הפתרונות הגדולים לתהיות החיים נמצאים בהישג היד שלו. הוא לא בדיוק שם לב אליהם תמיד, אבל זה נמצא קרוב, זה לא נמצא רחוק, זה נמצא באופן כזה שאתה יכול לתקן אותו, למצוא אותו. הזכרתי את אליהו הנביא קודם, שהוא הנביא הכי מפורסם אחרי משה רבינו. אליהו הנביא, הוא גם כן מגיע אלינו, ככה מבקרים אותו כמה פעמים בשנה, הם הולכים לבריתות, הוא נמצא שם וכולו. אליהו הנביא, אומרים עליו המפרשים, מיום שנגנז אליהו, הלכה ונסתלקה רוח הקודש מן הנביאים, ושוב לא הייתה רוח הקודש מרובה בישראל. אליהו נגנז בשמיים, מיום שהוא נגנז הכל ירד. מה היה בו באליהו שבגלל זה הנבואה הייתה שמורה ועצורה אצלו? אולי אם אנחנו נדע את הסוד של היהודי הזה, אז אנחנו נוכל להחזיר לעצמנו קצת את ההשראה של רוח הקודש. אומרים המפרשים, הכוח המיוחד של אליהו הנביא, אתם יודעים מה היה? הכוח המיוחד זה להודות בטעות. אליהו הנביא היה קנאי, קנאי במובן של קנאות לקדושה. קנו קינאתי להשם צבאות, והוא אומר על עם ישראל, כי הפרו בריתך, הוא אומר, הם הפרו את הברית עם הקדוש ברוך הוא, הם לא עושים ברית מילה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, הפרו את בריתי? אליהו נרעד, הוא קיבל על עצמו תיקון, ללכת לכל ברית מילה, כי הוא אמר על עם ישראל דברים לא יפים, אני אתקן את זה. אני אתקן את המעוות, תן לי הזדמנות, אני אתקן. הכוח המיוחד הנבואי שקיבל אליהו, זה כשאומרים לי משהו, וזה קשור עם נבואה כמו שאמרתי קודם, אומרים לי משהו שאני צריך לתקן, אומרים לי משהו שאני לא בסדר, במקום להתעצבן כמו טמבל, אני נעצר ואני אומר, אוקיי, תודה רבה שאמרת לי את זה, אני אתקן, אני אקטט רגליי מברית לברית, אני אלך ואני אלך ואני אבוא ואני אסע ואני אחזור ואני אסע ואני אחזור, כדי לתקן את מה שאמרתי, את צמד המילים האלה שאמרתי. כשבן אדם יש לו את התנועת נפש הזאת, שהוא מסוגל להכניע את הראש להערת ביקורת נכונה, אמיתית, והוא מוכן לשפר את עצמו, הוא זה שראוי שאלוקים יתגלה אליו וייתן לו איזה שהם מסרים מעבר.
מעבר למה שנותנים לאנשים כולם. יש דעה מסוימת שיונה הנביא היה בנו של אליהו. נביא בן נביא. ויש כאלה שאומרים שבנו ברוחניות, קיבל השראה מנשמתו, יש אומרים שהיה בנו בגשמיות, לא משנה. יונה הנביא, שני האנשים הללו, שהיה ביניהם קרבה רוחנית, יונה בן אמיתי ואליהו התשבי, שניהם היו אנשים באותה תנועה. זה אב ובנו. כנו קינאתי להשם. אתה רואה שהוא איש רותח, אבל הוא מתגבר על עצמו. יונה בן אמיתי, הוא כולו מתעצבן. אתם קוראים את ההפטרה של יום הכיפורים, ספר יונה. מה כתוב שם? אלוקים רוצה לשלוח אותו. ריבונו של עולם, הם שקרנים הגויים האלה, הם לא רוצים לעשות תשובה באמת. אני לא הולך. ואחר כך, הוא רואה שהם עושים תשובה, אז הוא אומר, ריבונו של עולם, הלו זה היה דברי, אני ידעתי שזה מה שיקרה, ואני ידעתי שהם שקרנים. ואחר כך הניסיון עם הקיקיון, צומח, חרה לך על הקיקיון. הוא היה איש רותח, יונה הנביא. אבל הוא ידע להודות, מיקל כמוך, נושא אבון ופשע, טעיתי. הוא ידע להגיד טעיתי, לכן אנחנו קוראים את זה ביום כיפור, שנלמד ממנו להגיד טעיתי. הוא ידע לשמוע ביקורת, והוא ידע להכיל אותה, משם שואבים רוח הקודש, יונה בן אמיתי, שמחת בית השואבה, בנו של אליהו הנביא, הסתיימה הנבואה, והוא המשיך הלאה לקבל נבואה. למה? מכיוון שהוא ידע להודות באמת, הוא ידע להוריד, כמו שהוא ידע להיכנע להשם. בואו ניקח דוגמה נוספת. כתוב שבלעם היה נביא גדול, אבל גם בלק היה קוסם לא קטן. כתוב בתורה שמה היה הכוח המיוחד של בלעם, של בלק נתחיל, הוא ידע לכוון את המקום, אם תעמוד על המקום הזה תוכל לקלל טוב. ויקחהו שדה צופים, ראש הפסגה, הוא לוקח את בלעם, משם תקלל. המקום, הוא ידע לעמוד על מקום שההשראה הנבואית תהיה טובה. מה היה הכוח של בלעם? לא מקום, אלא זמן. הוא ידע לכוון את השעה, אומרת הגמרא, מתי הקדוש ברוך הוא כועס. זה מקום, זה זמן, ושניהם טמאים, שניהם נביאים של הקליפה, של הסתרה אחרא, שניהם לא של הקדושה. הנביאים שלנו, של העם היהודי, היו למעלה מהמקום ולמעלה מהזמן. הנבואה שלהם לא הייתה מוגבלת. יחזקאל הנביא, יונה הנביא, שניהם קיבלו נבואות בחוץ לארץ. אף על פי שעל פי התורה כתוב שלא מקבלים נבואה בחוץ לארץ. אומרים המפרשים מדוע? מפני ששניהם התחילו את הנבואה שלהם בארץ ישראל והמשיכו אותה בחוץ לארץ. מה מיוחד בארץ הזאת? הארץ הזאת מורידה את האנשים בביטול. אני פגשתי ישראלים בחוץ לארץ? לא רוצים לחזור לארץ. טוב לכם פה? לא. לבוא לארץ, הם מרגישים שזה הרכנת ראש. חברים, אני אומר לכם את זה, זה ככה. לבוא לארץ, הישראלים האלה, נחנחים כאלה. פוי, טוב להם שם. מה טוב לכם? אין שם שמש, אין שם אור, אין שם קדושה. מה אתם מחפשים שם? לא מוכנים להרכין את הראש לארץ ישראל. ארץ ישראל דורשת ביטול. אני לא מדבר על מדינת ישראל, זה עוד משהו. ארץ ישראל דורשת ביטול. אדם שיש לו את הביטול הזה, אז גם אם הוא יהיה בחוץ לארץ, הוא יהיה יחזקאל הנביא בחוץ לארץ, על נהר כבר הוא יקבל את הנבואה. הוא יהיה בחוץ לארץ, תרשישה, יונה הנביא, והוא יקבל את הנבואה. היה דבר השם אל יונה בן אמיתי. קום לך אל נינווה, שוב, גם בארץ, גם בחוץ לארץ. למה? הוא התחיל עם ארץ ישראל. היה לו את התנועה הזאת של הביטול הנדרש בארץ ישראל. מוריי ורבותיי, יש כניעה, אבל יש ביטול. ביטול זה עוד יותר עוצמתי. מה זה ביטול? דיברנו על בלעם, אנחנו לומדים ממנו הרבה היום. בלעם, הוא אמר שני ביטויים, פעם כך, פעם כך. הוא אמר פעם, לא אוכל לעבור את פי השם אלוקיי, זה פעם אחת, ופעם שנייה הוא אומר, לא אוכל לעבור את פי השם אלוקיי. זה הביטול שלי, אני חי אותו, אני מרגיש אותו, אני מתבטל אליו, אני חש מה הוא רוצה ממני, אני רואה את הסימנים שהוא מעביר לי, אלוקיי, אלוקייך, אלוקיי. זה תנועה של ביטול, גר צדק אמיתי שבא להשם. ואילו אצל בלעם בהתחלה הוא אומר אלוקיי, הוא עוד היה בסדר, אבל הוא התבהם.
והפך להיות לא אוכל לעבור את פי השם. ומי זה השם הזה? זה לא אחד שמעביר לי מסרים, כי הוא העביר לו מסרים והוא התעלם מהם. אז זה כבר לא אלוקאי. אז ירד מכוח נבואתו, ירד מבחינת נביא לבחינת קוסם, ירד מהעוצמות שלו. כאשר בן אדם יש לו את הביטול הזה לקדוש ברוך הוא, אומר אני מרגיש אותך, אני חש אותך, אני מרגיש ומבין שאתה מעביר לי מסר, אני מנסה לקלוט את המסר שאתה אומר לי, ואני מתבטל על המסר שאתה אומר לי, זה משהו. בשביל של בן אדם יהיה את הביטול הזה, חייבת להיות לו יראת שמיים. כמו שעמוס הנביא אומר, אריה שאג מי לא יירא, השם אלוקים דיבר מי לא ינבא. מי שיודע להיות ירא מהקדוש ברוך הוא, כמו להבדיל להיות ירא מאריה שעומד מולך ושואג, אנחנו עדיין בחודש אב. מזלו אריה, מי שיודע לעמוד ליד האריה ולקבל את השאגה ולירוא, הוא זה שהשם אלוקים דיבר מי לא ינבא. כל אדם יקבל את הנבואה אם יש לו איזושהי תנועה מסוימת, אפילו תנועה הכי קטנה של ביטול. מה הייתה הסיבה, אומר הזוהר הקדוש, שאלישע הנביא זכה להכי הרבה תלמידים נביאים אחרי משה רבינו? מה הסיבה? כי הוא היה בטל לרבו, היה לו ביטול לרבו. התנועה של הביטול היא תנועה מאוד מאוד חשובה כדי שיש תשרה נבואה על האדם, והיא תנועה מאוד מאוד חשובה כאשר היא ביטול לרב שלך. אתה פוגש אנשים ואתה אומר, מי זה הרב שלך? מי זה הרבה שלך? אין לי רבה. איזה חסיד אתה? אני חסיד של הקדוש ברוך הוא. חסיד של הקדוש ברוך הוא. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא צריך אותך כחסיד? מי אתה בכלל? מולו. אתה מסוגל להתבטל גם לעובדי השם? גם לנביאיו? אתה מסוגל להתבטל גם למשה עבדו? או שאתה מסוגל להתבטל רק להשם? זה גאווה, זה יוהרה, שאתה אומר אני מתבטל להשם. בוא נראה אותך שאתה יכול להתבטל גם איך אומרים? עבדיו של הקדוש ברוך הוא. אתה כזה בטל להשם שאתה ירא אפילו מעבדיו. זה עוצמה הרבה יותר חשובה, זה הרבה יותר חזק, זה דבקות הרבה יותר עוצמתית וחזקה, שאתה כמו שאומרים מתבטל לקדוש ברוך הוא. נבואה, אנחנו רוצים לקבל נבואה. כדי לקבל נבואה אנחנו צריכים להיות מסוגלים להתמקד במשהו. אומר המהר"ל מפראג, הנבואה באה למי שנדבק בדבר. עובר לכם בחיים כל מיני דברים. יש דברים שאתם נדבקים בהם ויש דברים שלא נדבקים בהם. דברים שנדבקתם בהם ונדבקת בהם חזק, זה נבואה מהקדוש ברוך הוא, שזה אתם צריכים לעשות. זה שייך לכם. זה דבר שאתם צריכים לעמוד עליו. זה דבר שאתה צריך להתעמת, להתווכח, להשקיע. זה לא דבר פשוט, זה דבר שאתה צריך ונקודה אחת לפני האחרונה, מוריי ורבותיי. האנשים רוצים נבואה. נבואה זה מדרגה. מדרגות עולים אחד אחרי השני. קודם כל באה החוכמה, ואחר כך באה הנבואה. אתם שומעים מה אני אומר? קודם באה החוכמה ואחר כך באה הנבואה. תמצה את כל מה שיש לחוכמה להגיד לך בנושא שאתה מתעניין בו, ואחרי שמצית את כל מרכיבי ההיגיון בעניין, באמצעות מחשבתך, קריאה בספרים, התייעצות עם חכמים, אחרי שמצית את החוכמה בכל הכיוונים, אז אתה יכול לבוא ולומר, ריבונו של עולם, תן לי נבואה. יש לך אנשים כאלה שיש היגיון והם עושים הפוך מההיגיון, והם חושבים שזה נבואה. הנבואה רוכבת על החוכמה. חכם עדיף מנביא. אם אתה לא עברת את מסלול החוכמה, אל תחפש את הנבואה. יש בני אדם שפותחים גורל, פותחים ספר, הם רוצים לדעת מה לעשות. אם לא מיצית קודם כל את כל הצדדים ההגיוניים של העניין, לא בדקת את כל הצדדים ההגיוניים, אין מקום שתפתח ותבדוק את המזל שלמעלה. קודם כל, מה השכל אומר. ורק מה שאומר השכל, אחרי מה שאומר השכל, אתה יכול להתקדם הלאה, וזה מיוסד על מה שאומר רבי אבדימי דמין חיפה, הוא קבור בחיפה עד היום.
בבית העלמין הישן, ככה שמו רבי אבדימי דמין חיפה. הוא אחד מהמוראים בגמרא, בגמרא בבבא בתרא בדף י"ב, הוא אומר ככה: מיום שנחרב בית המקדש ניטלה נבואה מן הנביאים וניתנה לחכמים. אתם יודעים מה שהוא אומר פה? החכם יש לו נבואה. תמצא את החוכמה עד הסוף, אם לא יהיה לה מה להגיד, לפעמים החוכמה עצמה היא מה שאתה צריך לעשות, ואם לה אין מה להגיד, יבוא לך נבואה, יבוא לך. אבל מסתובבים אנשים שצוחקים על החוכמה, לא רוצה לשמוע את החוכמה, לא רוצה לשמוע את ההיגיון, רוצה לשמוע רק מה למעלה, מה מיסטי, מה למעלה מהשכל. לא זוהי הדרך אשר ישכון אור השם. ואני רוצה מילה אחרונה לפני הסיכום. עכשיו אנחנו נמצאים בימים האלה. המדרש אומר, אמר הקדוש ברוך הוא, בעולם הזה יחידים נתנבאו, אבל העולם הבא כל ישראל נעשים נביאים, כולם. ויואל הנביא כותב, והיה אחרי כן אשפוך את רוחי על כל בשר, וניבאו בניכם ובנותיכם, כולם נביאים. אבל אחים יקרים, אנחנו לפני ביאת משיח ממש, מותר לנו השראה קצת לפני, עוד מעט זה יהיה לכולם, אבל אנחנו רוצים לקבל משהו קודם. אבל בשביל לקבל קודם, אנחנו צריכים להיות בעולם הזה ובעולם הבא. איזה בן אדם אתה? אתה בן אדם ששייך לעולם הזה, יש עיתון העולם הזה, זה הסמל של הגילוי של השחיתויות והזה והעולם הזה. העולם הזה, כן, העולם הזה. אבל לעולם הבא, וניבאו בניכם ובנותיכם. כאשר האדם חי בעולם הזה, בתנועת הנפש של העולם הבא, בחיים שלו, במחשבה של העולם הבא, באמונה של העולם הבא, באווירה, באטמוספירה של העולם הבא, שמהי האטמוספירה של העולם הבא? במה היא באה לידי ביטוי האטמוספירה של העולם הבא? בתנועה של דבקות בהשם, בתנועה של ביטול הקדוש ברוך הוא, בתנועה שלא יהיה עסק כל העולם כולו אלא לדעת את השם בלבד, לא לרדוף אחרי תאוות רגעיות של העולם הזה, אלא לחפש דברים שהם יותר איכותיים, יותר מתכונתיים, זה העולם הבא. אז אחד כזה יכול לצפות לבניכם ובנותיכם ניבאו כבר בעולם הזה, כבר עכשיו, כי אצלו בעולם הזה זה כבר העולם הבא. אז זה ההכנה שאנחנו יכולים להתכונן. ואני רוצה רק סיכום וכמה מילות סיום. דבר ראשון, דיברנו על הנושא שכולנו שייכים לנבואה באיזשהו מקום, אחרית הימים ככה זה יהיה. כולנו בני נביאים, אם אינם נביאים, בני נביאים הם, וכולנו יכולים לקבל איזה שהם השראות רוחניות. כדי להגיע לבחינות כולנו נביאים, אנחנו צריכים להיות בבחינה של סור מרע ועשה טוב. הסור מרע שבנו זה לא לכפור בזה שהקדוש ברוך הוא מתגלה לבני אדם במסרים כל הזמן, גם בזמננו, ולהתעקש על האמונה הזאת, להתרחק מגשמיות ולא להיות כופר בקדוש ברוך הוא, אלא להיות מאמין, לא להתפעל מהקשיים של המים רבים של ענייני עולם הזה, לנצל את הקשיים האלה לרוחניות, לשמור על בריאות הגוף, להתרחק מגאווה. איך מגיעים לזה? על ידי שאנחנו מגיעים למצב של אין ברירה, ואז אני מבין שכוחי גדל מאוד, מתקן את כוח הדמיון, לא מקנה באנשים אחרים, והשלב של ועשה טוב, כולנו נביאים, להשתדל לדבר רק טוב ועידוד, שזה מהות הפנימית של כוח הנבואה, לא לפחד לתקן את המעוות, כמו אליהו הנביא, כמו יונה בנו, להשתמש ביצריות לדברים טובים, לגלות עומק בדברים פשוטים, מים לעומת יין, להיכנע ולהתבטל להשם ולרצונו, וגם לעבדיו הנביאים, גם לעבדיו הרבנים וכיוצא בזה, להתבטל ולהידבק בדבר מסוים עד הסוף, למצות את החוכמה ורק אחריה לחכות לנבואה, ולחיות את האווירה של אחרית הימים. וברגע שאתה חי את האווירה של אחרית הימים, אתה יכול לצפות, כמו שאומרים, שכבר עכשיו יתגלה אליך התחושה של הימים האלה. אני רוצה לומר, כמו שהזכרתי קודם, כוח הנבואה נחלש, כוח הכישוף נחלש. כשהקדושה עולה, הטומאה גם כן עולה. כשהקדושה יורדת, הטומאה גם כן יורדת. הדברים עומדים אחד מול השני כל הזמן.
אבל יש משהו שאנחנו יכולים ללמוד אותו מהרע דווקא, הרע מלמד אותנו, והוא מקדם אותנו, כמו שהגמרא מספרת בסוף מסכת מכות, על רבי עקיבא שהלך, והוא רואה שועל יוצא מקודש הקודשים. כל החכמים בוכים, והוא צוחק. הם שואלים אותו, מה אתה צוחק? אז הוא אומר, כל הזמן אני הסתפקתי, מיכה הנביא ניבא ציון שדה תחרש. והייתה נבואה גם כן של זכריה הנביא, עוד ישבו זקנים וזקנות בירושלים, ירושלים תיבנה. עד שלא התקיימה נבואתו של מיכה, לא ידעתי אם תתקיים נבואתו של זכריה. אחרי שהתקיימה נבואתו של מיכה, אז אני יודע שתתקיים בוודאי נבואתו של זכריה. ושואלים על הגמרא הזאת, הרי יש לנו כלל, נבואה שלילית יכולה להתבטל, נבואה חיובית לא יכולה להתבטל. בשביל מה רבי עקיבא עשה את כל הפלפול הזה? עד שלא נתקיימה הנבואה הקשה של מיכה, ציון שדה תחרש, לא ידעתי אם תתקיים נבואתו של זכריה, עוד ישבו זקנים וזקנות. הרי הנבואה של מיכה היא נבואה שלילית, היא יכולה לא להתקיים. והנבואה של זכריה היא נבואה חיובית, והיא בוודאי צריכה להתקיים. אומרים המפרשים, שרבי עקיבא חשש שכל הנבואות האלה נאמרו גם ברובד הרוחני, או בעיקר ברובד הרוחני. אז מי יודע? אולי ציון שדה תחרש ברוחניות, ואולי עוד ישבו זקנים וזקנות בירושלים ברוחניות, וזה לא יבוא לידי ביטוי מעשה. אבל אחרי שאני ראיתי שהנבואה השלילית התקיימה, הרי אני יודע ב-100% שהנבואה החיובית אמורה להתקיים לא ברוחניות אלא בגשמיות, כי הנבואה השלילית התקיימה בגשמיות ולא ברוחניות, ומרובה מידת טובה ממידת פורענות פי כמה וכמה. ולענייננו, כאשר בן אדם רואה שיש כל כך הרבה דברים של שלילה בעולם, שיש כל כך הרבה דברים שמצריכים תיקון בעולם, אבל הוא יודע שיש גם נקודת חיבור לאלוקים, ושאלוקים מבטיח שמי שמתחבר אליו גם זוכה לקבל ממנו השראות, מזל, טפטוף, הערות ועוד בזמן הגלות, אז הוא יכול להיות בטוח שאם הרע שבעולם הוא מוחשי, אז גם ההשראות הרוחניות שהוא יקבל כאן הם יהיו מוחשיות ב-100%. תודה רבה.